לאגים, באגים, איך שלא קוראים. מה קורה אבל תושבים יקרים? היום אני פה עם רועי, מי שלא יודע. סתם סתם. רועי, לא רועי. סתם. מה אתה אני... עם עצמך? מה? סתם. מה אתה עם עצמך? סתם, נראה לך. היום אני פה עם רועי. צ'סט. רועי. איירון חומה, גם לא. ועוד פרק של מגה-בוס, נכון רועי? כן. אז מי שלא יודע, אורי ישים את כל הכתובי, כל הדסקריפשן מלא בערוץ שלי. יש לך ערוץ כבר? כן? אז למה אני סתם, מקליט חכם? סתם ראיתי את הערוץ שלנו בשביל עשה. אז העלית את הזיו בסקייבוס. טוב, בוא נעצבן אותו טיפה. בא לי לחסום אותו קצת. את מי תעשום? יש פה מישהו, אני חוסם אותו קצת. שישכח מאיפה היציאה. וזה הטים שלך. מה אכפת למה לי? אנחנו במקום אחרון? איזה חרא. אתם פרינטים. בעיקרון כאילו, נראה לי אני אעסיק פה וואי, איזה מה זה? אין פה פחם, מה זה החרא הזה? אני אעסיק סביבות ואני עם השתי... קיט של זומבי, אתה יודע מה? אני מתחיל עם זה, צ'סט בלייד מהאיירון מחושה. נחמד. כן, עם הקיט של זומבי. יש פה הרבה איירון, עוד מעט ייגמר במלא. יש פה מלא קול, מה אתה מדבר איתי? כן, סתם מצאתי אותו. איך לא מצאתי אותו? תראה בסרטון שמצאתי אותו. כל הכבוד אורי מוצא פחם. בוא'נה, מה, אני סנטה מה, אני פלנקטון? מה מביאים לי כל פעם פחם בחג המולד? מה, אני כמוך? מה, אני פלנקטון? מה, אתה מפגר? מה, אתה טמבל? אני לא, אתה מצטער. אוקיי, למה אתה לי TNT? מה זה? רגע, קטע עם הקיט של הקריפר. נכון, פשוט אני לא רגיל פה לקיטים. אני כזה אם אתה קריפר, אם אתה חוצב, אז אני מביא לך כזה TNT. מגניב, נכון. שרקתי את זה, פשוט אני לא כל כך בקיא בקטע הזה. רגע, זה המשחק הראשון שלך במגה-וורס? מה פתאום? אבל אין לי קיטים בו. המשחק השני במגה-וורס. יש לי כבר קרפטינג. יש לי פה קיט של 10,000, אתה רציני? סתם. אין פה כלום. יש לי מקס. אני לא אוהב הרבה זה. אני לא אוהב לשחק את זה. טוב, תודה על הקרפטינג. לי יש מקס אנדרמן. אנדרמן, יפה. אני אכתוב עוד טיפה זה. ויש לי דרדלורד 7. מה יש לך 7? דרדלורד. הקיט לא התחלתי, שעולה 10,000. הנה, חצבתי מספיק אני חושב. אבל אני הולך לשחק עם זומבי 5. יש לי דרדלורד 7. אוקיי. טוב, בוא נשים את זה ככה. אבל אני משחק עם חסמתי אותו. זומבי 5. לא. יכולתי לחסום אותו. טוב, בוא נשים את זה ככה פה. נו, באמת. אני שונא את זה שלפעמים לא נותנים לך. לא רואי. טוב, אם אתה צריך איירון תגיד לי, אני מחמם. לא צריך. לא, אתה יודע, אם אתה תהיה כזה נוב, אין לך כלום, תגיד לי, רועי, תביא לי איירון. רועי. בוא'נה, אני יותר חזק ממך במגה-וורס, אתה מדבר איתי על זה. כן, בוא נגדיל סקייוור שרחם. גם בסקייוורס אני מכיר אותך. מה שתגיד. יש לי את המיינקראפט הזה גם יותר ממך. טוב, אז אנחנו מסטולים, אנחנו משחקים באיזה 11 בלילה, רשום פה, לשעה אמיתית. כן. אנחנו משחקים ב-11:15 בלילה. כן, איזה דיוק, אורי, 11:15. אם על האירון, בואנה, זה מפחיד אותי. 11:10, 11:12. בלוק אירון מתחת למים. איך נבלת? גם אני נבלתי. לא, נכון איפה שיש את הסולם, יש כזה את העץ, נכון? נכון איפה שיש את הסולם ואת העץ? נו. שעומדים עליו העץ הזה שם מוכן? שאיפה שהסלאפ? נכון הסלאפ? קיצר, נו. אז זה היה מתחת לזה בלוק איירון. וואי, זה היה מוחבא טוב. תקשיב, אני פשוט, בגלל שאין לי אנדר צ'סט, אז אני אעלה למעלה. מה זה אנדר צ'סט? אנדר זה שזה שם. אנדר. אז קיצר אני אעלה למעלה, ולמעלה אני אשים באיזה צ'סט מחובט, אני פשוט אכין לי צ'סט ואחביא אותו מתחת לאדמה. אבל אנחנו ביחד, מה? תביא לי. לא, מה נראה לך? מצאתי צ'סט! נייס! מתחת לצ'סט. טוב ממני. אני יודע איפה המקום הכי טוב לחמם. איפה? איפה שבא לי.
היי, הוא חוסם אותי המניאק, מה נראה לו? סבבה, גבר, אתה